איתנו באולפן אמציה סמכאי, פרשן כלכלה 10, נועם בלזברג, סמנכ"ל ניהול סיכונים וציוד בבית ההשקעות, אמס רוק וצביקי גולד, מומחה לביטוח, פיננסים ופנסיה. בוקר טוב לכולכם. אבל קודם כל אנחנו נתחיל כמובן עם הכותרת היומית שלך, אילון. טוב, כן. נועם, מה דעתך שנת ההנפקות וסוף סוף גם הנפקה שהיא לא חברת נדל"ן? גם נכון, גם. רוב החברות היו באמת... לא נדל"ן ולא פיננסים. לא נדל"ן וכן. פיננסים. אני מקווה שנחזיר את המשקיעים ונלך לכיוון הקטר הצומח, ההייטק הישראלי, שזה אנחנו רואים דווקא ירידה, וזה מה שחסר לנו בגלל אי-הוודאות. בכלל אני חושב שכל האווירה הרגולטורית, הפוליטית, אי-ודאות בשווקים, היא לא עושה טוב גם לעולם ההנפקות, ובמיוחד מה שאנחנו רואים בישראל. בכל זאת, שנת הנפקות. אם יש הנפקות טובות... כבר עברנו את שנת 2024 דווקא, 5 הנפקות. נכון, אז זה טוב. אז כבר אנחנו במצב טוב, והמצב הולך רק להשתפר, במיוחד על רקע אי-הוודאות. שיפורים. נועם, נחזור להגבלים עסקיים. אני רוצה בדיוק לחזור לנושא שדיברנו על רשתות המזון. בסך הכל פעם האחרונה שבאמת... אני חושב שחברה ישראלית חששה מפתיחה של תיק פלילי או חקירה, זה אולי בסדרה פרקים של שפחה, חיים של שפחה, שיש עולם... סיפורה של שפחה. סיפורה של שפחה, שזה עולם תיאורטי, שיש שליטה מוחלטת על החיים, והמשטר הוא מאוד מאוד אכזרי ושולט על הדברים. בישראל אני לא רואה אף פעם מצב גם אם הדברים האלה אמיתיים, זה יבשיל למשהו קונקרטי. החברות יודעות למשוך את הנושא הזה באמצעות עורכי דין למשך שנים ולמסמס את זה, וגם אם יהיה כנסות משמעותיות, אז הם ידעו לגלגל את זה לצרכנים על ידי העלאת מחירים או על ידי... אני חייבת לא להסכים בנושא הזה, שוב, בתור מי שיוצאת מרשות ההגבלים העסקיים, הרשות התחרות היום. החברות מאוד נלחצות מזה. אחד, גרוע להם למוניטין, 2, מדובר בסוף באנשים שמוגשים נגדם כתבי אישום. פה זה עבר את שלב החקירות, יש חקירה סמויה, אחר כך חקירה גלויה, ואז כתב אישום. זה לא דבר זה כתם על השם. זה מזכיר לי את הבדיחה שבישראל יש 3 רשתות מזון, באירופה 30 ובאמריקה 300. כלומר, איך שלא נהפוך את זה, כשיש לך מעט מאוד משתתפים, אז כולם מראים את כולם. אז זה לא שישבו ביחד בבית קפה ויעשו את מספיק, ואין לך סלי כניסה ואתה יכול להיכנס. בניגוד למגזר הספקים שהוא מוגבל מאוד, ואם שם יהיה תיאום מחירים, זה יהיה תיאום מחירים אמיתי. במגזר רשתות המזון, אתה יכול מחר בבוקר להקים סופר, אני יכול מחר בבוקר להקים סופר. ועדיין אמרת שנתח השוק המשמעותי נמצא אצל 4. בסדר, השאלה... העולם יכול להעלות את השווי של X ל-44 מיליארד, זה רק אילון מאסק. אילון מאסק הוא בעצם הכוכב רוק של הוול סטריט. הוא לא מתנהג כמו שאנחנו מצפים מאיש עסקים. יש לו קריזמה מיוחדת, יש לו יכולת להציג חזון ולרתק את המשקיעים, והוא כמו קוסם. הוא יכול, קוסם מוציא ארנב והכובע, אז הוא בעצם מוציא כסף ממשקיעים גם אחרי שהמניה... הוא גם יושב על האוזן של טראמפ, אתמול הוא גם התראיין איתו בפוקס, ככה ש... יש לו עוד... אם אומרים מי שקרוב לצלחת, אז מי שקרוב לאוזן בכלל. ממש כמה שמעניין זה כל מיני X. מבחינת שווי, אם שאלתם אם זו השקעה שמצדיקה את עצמה, אז אם אנחנו מסתכלים היום על X, היא רוצה להיכנס לתחום שנשלט היום על ידי רשתות כבר קיימות שהן יושבות חזק מאוד, גוגל, מטא וטיק טוק, שהם משקיעים המון ב-AI, ולהיכנס עכשיו לתחום הזה, זה רק תלוי בכמות הכסף שהמשקיעים יהיו מוכנים להיכנס. אז זו בדיוק... עדיין השקעה מאוד מאוד בעייתית, שאני לא בטוח המשקיע הממוצע כדאי אז זו בדיוק השאלה, כי העולם נמצא בטרנספורמציה לבינה מלאכותית, והשאלה אם ההשקעה בחברות כאלו, שלא שם עדיין לפחות, שווה? דיברנו קודם על ניהול הסנטימנט. כמו שאמרת, אם יש מישהו שיודע לנהל סנטימנט, זה אילון מאסק. ונשאלת השאלה גם איך יגיבו המתחרים, למשל צוקרברג. והם התרגשו מהעניין הזה בכלל. האם צוקרברג יעשה גם איזשהו מהלך?
יש להם כיסים הרבה יותר עמוקים, הם כבר עובדים חזק בפלטפורמות שלהם על הנושא של ה-AI, ומקדימים בהרבה את אילון מאסק, כך שיש להם יתרון מובנה עליו. לא בשלטון. לא בשלטון. שם יש לו גב רציני, כמובן, וכן, הוא וטראמפ עושים לנו פה שמח, נותנים כל יום כותרות, דרך אגב... אינפלציית ינואר עזרה לו בהיבט הזה. היא הייתה גבוהה. כן, נועם. בואו נסתכל מה היה בקדנציה הקודמת של טראמפ. ב-2018 ו-2019 טראמפ לחץ מאוד על פאוול להוריד את הריבית, ופאוול התנגד. בסוף ב-2019 הוא נשבר והוריד את הריבית, ואז טראמפ קפץ על המציאה ואמר, זה בגללי. פאוול אמר, לא, זה בגלל... הוא לא אמר בגללי, הוא אמר בזכותי. בזכותי, סליחה, כן. הוא אמר שזה, הבהיר שזה כתוצאה ממיתון. עכשיו, המצב שפאוול עומד זה מצב מאוד בעייתי. כלומר, הוא כמו לוליין שהולך על חבל דק. אם הוא יעשה צעד לא נכון, זה יכול להביא להשלכות מאוד משמעותיות. מצד אחד, אם הוא יוריד את הריבית, ובאמת האינפלציה תרים ראש, אז הוא יצטרך עוד פעם להעלות את הריבית. עכשיו, היעד של הריבית בארצות הברית זה 2%, ולפי הנתונים האינפלציה מדשדשת בסביבות 3-4%. כלומר, אם הוא יוריד את הריבית, זה יגדיל את המחירים, בעיקר במשכנתאות שיובילו לעלייה במחירי הדיור, וירים עוד כסף לצריכה הציבורית שגם יעלה את המחירים. צד שני, אם הוא לא יוריד את הריבית, אז יש המון חברות שלקחו לפני שנים הלוואות מאוד מאוד גדולות, ועכשיו שהריבית עלתה, הם נחנקים, יש להם מצוקת אשראי, וזה יכול להביא למשבר אשראי שיביא להפסדים של המון חברות, וגם לפגיעות והפסדים בבנקים. לדעתי בשנות ה-70 הורידו את הריבית מהר, היה איזה סיפור סביב זה, והאינפלציה קפצה, ולכן יש... צריך להיזהר, כן. אז באמת נשאלת השאלה, מה הנתונים האלה אומרים על הכלכלה בבריטניה? בעצם בכלכלה של בריטניה יש לה כמה רעות חולות שנובעות בין השאר מהברקזיט. הברקזיט היה יציאה, אבל לא יציאה חלקה מהשוק האירופי, זה היה כמו גירושים מכוערים עם הרבה השלכות כלכליות. הם סובלים מחסור בכוח אדם כתוצאה מעובדים שעזבו אותם וחזרו לאיחוד האירופי, בעיות בשרשרת אספקה, עלויות ומכסים יקרים, ומה שהם עושים, באמת מעלים עכשיו ריביות, אבל זה כמו פלסטר על פצע גדול ועמוק. מה שהם צריכים לעשות, זה כמו שהיה בשנות ה-70, זה בעצם לעשות רפורמות מאוד משמעותיות, שאז מרגרט תאצ'ר הובילה, ובאמת להגדיל את הצמיחה בבריטניה, כלומר הפעילות שעכשיו היא רק סימפטום, האינפלציה, לרעות חולות. אז מה יקרה אם טראמפ באמת ישית את אותם מכסים שהוא מדבר עליהם? חייבים לסיים, תודה, כי אני רוצה להספיק להגיד לכם תודה צביקי ותודה נועם. תודה לכולכם על הדברים, אנחנו נפרדים מאורחינו היקרים, כבר נעמתם לנו מאוד.